תכף מתחילים, חזרה אחרונה, אוקיי? הראלים יקרים, ריכוז. צביקה, החבר'ה שואלים איזה מספר אני ב-SMS. אין SMS, כפרה, אין SMS, נגמר, אין יותר, עכשיו זו הופעה על הבמה, יאללה. אבל איך מצביעים לנו? לא מצביעים, נגמר הצבעה, אין ניצנים יותר, אין, זה עכשיו בסך אתם מופיעים. מה אני אגיד לראש העיר שלי עכשיו? לראש העיר שלך שיתחיל לעבוד בעיר שלו, תגידו שיקפוץ לבריכה, הוא רגיל לקפוץ לבריכה, שיקפוץ לבריכה בכיף שלו, בסדר? יאללה חבר'ה, תתרכזו, חזרה אחרונה, קדימה. זיזי את התחת, אני את האגן, שמח שוב במודה, קצב בלגן, קוד כמו ג'ון טרבולטה. מה קרה לאמא שלכם? נו! מה יש לכם? נו חבר'ה, פאוזה כזאת, אנשים ילכו מה... הבנתי, בסדר. שוב הדיסקו מעולה. רגע, הלו, כן. אבל עוד שנייה אנחנו עולים לבמה. טוב, הבנתי. ביי. זה בדיוק הטלפון מהזכיינים של ערוץ 2. מאוד אהבו את הקטע, מאוד. רק הם אמרו שחסר נושא של מסורת, נושא של שורשים, של תרבות. אני מניח שאין, זה עוזר. אני חובש כיפה בשבת. איזה יופי, זה לא עוזר, אבל הם הביאו תגבור. אוקיי, קדימה חבר'ה, בואו! תכירו, צמד רעים, צמד הערלים. אתם מוכנים, יודעים מה לעשות? קיבלתם תדרוך? בטח, הכנו אפילו עיבוד מיוחד לשיר של מויאל. מעולה. מה מעוטים? תגידו לי, השתגעתם? חבר'ה, אני עוד שנייה על הבמה. יש לי גם את הגבולות שלי, סליחה. נכון, יש לי את המשכנתה שלי. נכון, פתאום שאתם אומרים את זה ככה, אתם כל כך צודקים. ביי. זה היה בדיוק הזכיינים של ערוץ 2, מאוד אוהבים, מאוד. רק אם אמרו שחסר להם הנושא של מיעוטים גם. אז תגבור קטן, בסדר, לא תרגישו. בואו אליי חבר'ה, איזה יופי. חבר'ה, אני רוצה נורא שתכירו, זה גד השומרוני, זה פרס הצ'רקסי, וזה נוצה גדולה האינדיאני. איפה יש אינדיאנים בארץ? מה אתה מקשה עליי? אני שאל, מה אתה... יש! מפל תנור! אתה מכיר את המפל? בפנים, מאחורה, בשמורה. שם יש ים באינדיאנים. נכון, נוצה גדולה? הנה, יפה. אתם מתודרכים? קדימה, בוא נתחיל לשיר. בוא נראה את הקטע, בבקשה. יובוי בבוי בבוי בוי יובוי בבוי איזה יופי. כן, מה עכשיו? מעשים טובים? איזה מעשים? אני אעביר סקנות הכביש? אין לי פה כביש, יש לי במה. שלום, כאן הבמה. כאן. צביקה, מעיין, תמיד אני רץ אחריך. איזה יופי, החיים שלי יפים, ביי. איזה יופי, יש לנו את המקסימות האלה. יש לנו כאן מיעוטים, יש לנו כאן מסורת, יש לנו כישרון. חברים יקרים, ידיים, טלוויזיה, טובה לכולם. איזה יופי, איזה אושר לראות את כולם ביחד. זה יכול לקרות רק במקום אחד. אינדיאני וסודני וגם צחי איראני איתה ערוץ 2 הוא נותן במפול לכולם נגיסה לך את המינוס אני הפך אותך לחתיר פינת המדינה בזמרה איפה מה שאתה צריך איזה יופי שנהיה כמו ערוץ אחד משלם אגרה אפליה ממשלה לא עוזרת בכלל לרעם או אולי למיקי רוזנטל גם רוזנטל איפה שמעת שרע לנו החדשות פתחנו קו לתרומות
בהגשת פרס מסך הזהב לתוכנית הפנאי, ההיכרויות או סגנון החיים הטובה ביותר, קבלו את